שלום לכולם, אנחנו פה בסרטון חדש, רק סרטוף לי מפה. קיקי, כלבה שלי, רוצה לצאת? קיצור, אנחנו פה בסרטון, רגע, אני צריך לקרב את המיקרופון כדי שישמעו אותי. אז אנחנו פה בסרטון חדש, בעוד פעם לטס פליי של באטלפילד 4, מולטיפלייר. אוקיי, אז מה? בין אלה. אוקיי, אז אנחנו פה בסקואד דאפמאץ', שזה בין הגיימודס החביבים עליי. נראה לך איזה נלך לטים דאפמאץ' או לדומיניישן. אז אני פה עם הפמאס, שעשיתי אנלוק אליו בפרק הקודם, אני זוכר. אוקיי. אנחנו נלך מ... נייס. אני לא יכול לעשות. אוקיי. שיט. אבל עשיתי לו את שוט, לא רוצה. אני ראיתי שהכוון שלי הייתה לו על הפרצוף. טוב, אגב. למה יש לי... יש לי כולל... בואו נראה, אנחנו... בואו נבדוק. עוד שלוש הרגעות אנחנו יכולים לקבל רפלקס. מה זה יכול? אנחנו נקבל רפלקס. עוד שתי הרגעות. נרגל שפתוח פה, הקיר. שיט. איי. מה זה הסאיגה? שתי המשחקים? מה זה נשקר? נראה לי זה DMR. יש לי הרגשה של DMR, נבדוק את זה אחרי זה. Time to deploy. מה קיל אסיסט? קיל סטי, לא רוצה, מגעיל. אוקיי, לא. הוא הרג אותי דרך הקיל חרא של נטקוד. או שזה בעיה באינטרנט, או שהוא צ'יטר, או שזה חרא של נטקוד. תגידו מה שאתם רוצים. אני מאשים את הנטקוד. ככה בא לי. ככה לבל קאפ חינך אותי. שיט. לא. צריך משהו קאונט זה קיל. אסיסט קאונט זה קיל. ככה אני יכול לקבל... נצטרך לאנגלית הצולעת שלי. טוב. עוד קיל אחד אני הולך לקבל. לא עשיתי לו הדשוט. הוא אמור למות. מה זה הסיזי... לא יודע מה זה. אוקיי, טוב, עוד קיל אחד מקבלים רפלקס. מקווה שהקיל הזה יהיה בקרוב. טוב, נלחם פה. אוקיי, קיל. לא, פיסטול. תמות, אוקיי, תודה. לא עכשיו, לא. אוקיי. זה בגלל שלא הרגו אותי. עם הגרנייד. הרגו אותי. אבל עכשיו אני יכול לשים על זה את הרפלקס. שזה נכון. כמו שהגרפיקה טובה, אני לא זוכר תמיד איך נראה הגרפיקה באמת של... יבואו פה עוד משהו, אני יודע. שבע כדורים אני לא יכול להרוג אף אחד את המסביל. שיט! אוקיי. מה? אוקיי, בא מאחורי. לא הולך לי מי יודע מה. אני חייב לומר. לא הולך לי מי יודע מה. אני הכי אוהב AK. AK נשק בלב הוא גם שמה. Everyone love AK. אוקיי, לא רואה. לא, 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 לא. איך הוא הרג? זה לא מוקיי, עכשיו אני מאמין שהוא הרג אותי. לא יודע, מה אתה אומר? גם להשתמש ב-AK5C? לא יודע. או להחליף לסופות, כי מספורט אני לא משחק בכלל. כאילו, כי הנשק הראשון שיש אותו, איתו, הוא כוכר של נשק, והוא בכלל לא משינגן, כאילו, אין מה נותן. אוי, שם, כן, תקנו אותי בתגובות.
וזה פשוט נשק חרא שאני שונא. כן. נגמר? כן, נגמר, אז אני אעשה עוד איזה... עוד משחק? יש סקדרון. אז אנחנו נצלם פה עוד משחק. בוא נעלה איזה רמה אני עולה. למרות שאני... לא, אני לא עולה רמה. לא מאמין, איזה משחק גרוע יצא לי. טוב. אז עוד אנחנו, אני אחזור לכם במשחק. וחזרנו לכם, אנחנו פה בסקוואד דאת'מאץ' בסייד אוף שנגחאי, או איך שלא אומרים את זה. אז מקווה שתהנו, מחכה שאיתן גם פה. וכן. כל, אגב, מוד הבא יהיה או בלי, לא, בליטריישן, אני מניח שיהיה בסוף. בליטריישן זה נראה לי בין המודים הכיפים, מה זה נראה לי? שיחק, זה בין המודים הכיפים. בוא, קודם כל קוסט כזה רק עם יותר רעיון, לפי דעתי. באמת, מה זה, תחשבו על זה, קונקווסט זה פשוט אנשים מתחכים לפה, זה 60, צריך שיהיה איזה 100 ומשהו שחקנים, זה איך לא, יש לגבות המדוקה כזה. כן, על התקפה, לא יודע מה לומר. אוקיי, חרא של נשק, אל, מה? אני אומר לכם, אל תשתמשו בפמאס, חרא של נשק. אם אי פעם שאמרתי שהוא טוב, אז זהו, אל תאמינו לי. פמאס חרא של נשק. ונראה לי הם הולכים להגיע מפה. טוב, שם קליימור, זה לא... זה לא שזה הולך... טוב, יש פה מישהו שאוהב אותם, זה הולך לי. אני אומר, אוקיי. טאנאנאנאנאם, טאנאנאנאנאם, טאנאנאנאנאנאם. הם לא מתים, זה בעיה. לא יודע למה אמרתי זה ככה. תקע לי איזה שיר ברור. מנגינה ואהון. אוקיי. טאנאנאנאנאנאם, אוקיי. מולטי קיל, זה היה יפה. זה היה יפה. בואו אם אנחנו עוד... בואו נראה. What we are going to do? איפה? לא! איי... אדי דדי? מה זה אדי דדי? מה זה השם הזה? באמת. אוקיי, לא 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 לא. מרחפס טאנאנאנאם This is Battlefield, סתם לא זה די קול גם שלא ממש קשור ל This is Battlefield ש... אוקיי מה? אבל הוא טען בכלל! מה? אני ראיתי, אתם ראיתם גם שהוא טען? אני ראיתי שהוא טען, ואז וואי. נראה לי אנחנו לא נספיק את כל המשחק. אוקיי. אופה, איזה... בן אלף. איי, אני אומר נעבור קצת לקרבן, לא, לא בא לי קרבן ספיט, מה אתם אומרים? כדאי עבור הקרבנס, למרות שאני מדבר לעצמי, אני אשמע קצת דפי ואני לא אסוף עם אוקיי טאטאטאנה, אוקיי היה פה קודם איזה מישהי עם M416, הנה מצאתי מצאתי אוקיי, נכון מה מצא... אצ'וט, אצ'וט, שיט, שיט במצבים כאלה צריכים לברוח, לא תלמדו ממני לא להחליף ל... ובכלל להחליף לרקס שכשאתה לא יודע לכוון בפיסטול אל תעשו כמוני באמת אל תעשו כמוני קיבלנו משהו חדש אתם לא עוזרים לי לא והרבה מין אני בכלל לא... אני משחק מנטון אוקיי אני משחק מנטון אם אני משחק מנטון אני לא טוב סקוטר ומשהו פה יש הרבה אנשים אז שיט אני לא רואה פה, הנה, הנה
אוקיי, מאור, גו סטרים, נייס. צריך להתקדם יותר עם ה... אוקיי, סליחה, בשלוש. אה, הם הולכים לעלות לפה, הם הולכים לעלות לפה. דה נה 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 רמבו, זה מה שאני. תזכרו, אני רמבו. יש לי סקיל פשוט של רמבו. מה נכון, אני ג'נר. אתה יודע, אפשר לשים לעצמם לא בכלל. אוקיי. זה עדיין שלנו. אין פה עוד אף אחד? טוב, אנחנו יורדים. יורדים פה. רמבו הוא המלך של העולם בן אלה. אגב, ראיתם את המשחק החדש של רמבו? הוא רואה שהוא חרא. ראיתי את הקונסולות של אנגרי ג'ו שואו, או לא יודע כך אומרים, כן? ואז אתם תראו את הריוויו שלו ותראו כמה המשחק גרוע. איפה? אוכל כמה? זה לא. היה לי לאגים. היה לי בעיות אינטרנט. אגב, אם אתם רוצים תציעו לי כל מיני רעיונות לנשקים. לסופורט, יהיה לסופורט. ננסה את הסופורט קצת. צריך להתקדם בסופורט, אני לא סובל את הנשק הראשון שלי שלו, כאילו שמתחילים איתו, אבל אחרי זה, יש לו, אני מת על המשינגנים שלו. זה הבעיה איתי. וגם, יש גם נשקים שאני אוהב באסול, אז אני הולך לשחק עם האסול. לא, אני כל הזמן מחליף, מבינים? אני אומר שאני לא רוצה משהו אחד. שיט, לא, לא. כלב בן גרב. ג'וני משהו, אתה כלב בן גרב, זה משהו. טוב. עוד מעט זה מסתיים, כי אנחנו לא יכולים להקליט עוד. אז בוא נראה איך... לא, אנחנו לא יכולים לסיים את זה. לא יודע, עכשיו אני לא אצמח. עכשיו אני אלך לפה. כמו שאני כן אצמח. איי איי איי, פשוט גרוע. אוקיי, עכשיו יש פה מישהו? יש פה אנשים. אני חושב שפה יש אנשים. אני משחק מהאי-קיק. במסחרה של נשק. אי-קיי נשק בדם. לא באמת. אני לא יכול להגיד שאי-קיי נשק גרוע. נכון, יש דברים שהוא לא הנשק הכי טוב. אבל... מה? למה? לא הגיוני שהוא לוחץ ודופק ליצ'ו. זה פשוט לא הגיוני. טוב, אז אנחנו צריכים לסיים פה את זה, אז עוד מוות אחד שלי. ונסיים את זה, את הסרטון. אוקיי, מבינים? פשוט נשק חזק. אוקיי, אז זה הסרטון שלנו להיום, מקווה שנראיתם. ו... יאללה, ביי. רגע, שוש ארבע ודיפלוי. רגע, שוש ארבע ואופשנס. יאללה, ביי.